שלום לכולם וברוכים הבאים. אנחנו צוללים היום לחומרים מפרק בפודקאסט עתיד איתן. הנושא הוא כסף. למה כל כך הרבה אנשים הם קצת חוששים, אולי נמנעים מלהתעסק בו, והשאלה היא איך הבנה בסיסית יכולה ממש לשנות את כל התמונה. המשימה שלנו פה היא כזה, לזקק את התובנות העיקריות משם, לתת עצות פרקטיות. בהחלט, וזה באמת נושא רגיש. המקורות שקיבלנו מתארים את זה יפה, כמו מין מגיפה שקטה. זה נפוץ מאוד התופעה הזאת של פחד, לפעמים ממש בורות פיננסית. זה לא סתם לא אוהב מספרים, זה מגיע למצב של חוסר שליטה שמשפיע על החיים, על הביטחון, לפעמים אפילו על הנפש. המון אנשים פשוט מרגישים שהם נסחפים כזה, בלי יכולת אמיתית לנהל את העניינים הכלכליים שלהם. וזה בדיוק, זה מתחבר למה שהמקור שם מדגיש, שרבים פשוט לא מנהלים את הכסף באופן אקטיבי. זה לא תמיד מחוסר רצון, לפעמים זה באמת פחד, או הצפה כזאת, יותר מדי מידע. נותנים שם דוגמה מוכרת, אני חושב להרבה מאיתנו, המינוס הזה, שאיך נכנסים אליו, לא תמיד שמים לב שההוצאות פשוט זורמות. נכון. והנקודה הכואבת היא שהבורות הזאת, חוסר ההבנה, היא בעצם, היא מאפשרת לאחרים להרוויח על חשבוננו. אם זה עמלות שאנחנו לא מבינים בבנק, מניהול גבוהים מדי בחיסכון, סתם החמצה של הזדמנויות. בדיוק. וכאן נכנס הרעיון המרכזי שהמקור מציג שכסף הוא בעצם שפה. צריך ללמוד אותה. הפחד הזה, חוסר האונים, הוא נובע ישירות מהבורות הזאת, מזה שלא מכירים את השפה, את המושגים, את הכללים, מה ההשלכות של כל פעולה. אבל ברגע שמתחילים ללמוד, אפילו קצת, הדינמיקה משתנה לגמרי. זה כבר לא רק המאבק הזה של איך אני סוגרת את החודש, אלא מעבר לחשיבה יותר אסטרטגית כזאת. איך אני גורם לכסף הזה לעבוד בשבילי. והצעד הראשון שמוצע שם הוא בסיסי. מודעות. מודעות. כן, זה לא רק לעקוב אחרי הוצאות כזה בטבלה, זה להבין באמת לאן הולך הכסף, האם זה מתאים למטרות שלנו, האם יש בכלל איזושהי תוכנית, וגם, דרך אגב, לדעת מה הזכויות שלנו מול הבנקים, מול חברות הביטוח. אז אחרי שיש את המודעות, הבנו שחייבים להבין מה קורה. המקור עובר לצעדים יותר מעשיים, ללמידה ולפעולה. והוא מדגיש, וזה חשוב, לא צריך להיות איזה גאון פיננסי, רק להבין עקרונות בסיסיים. למשל, איך דונים תקציב, משהו הגיוני. איך עוקב אחריו באמת? מה זה אומר חיסכון נזיל, כאילו כסף שזמין לנו אם קורה משהו, או אם יש הזדמנות. איך דואגים שיהיה כזה סכום בצד. וגם, איך מתחילים להשקיע, אפילו ממש בקטנה, בסכומים קטנים. נכון, זה אפשרי. והוא גם מזהיר, וזה חשוב, להיזהר מהבטחות כאלה של כסף קל ומהיר, ולהסתמך על מקורות מידע אמינים. עושר אמיתי, כמו שרואים בדוגמאות של האנשים המצליחים שהזכירו שם, זה משהו שנבנה לאט. עם למידה, התמחות, עבודה קשה, אין קסמים. לגמרי. והפעולה הקונקרטית הזו, זה לב העניין בעצם. המקור ממש מפציר לבדוק בצורה מקיפה כל נכס פיננסי, לא רק את העו"ש. זה אומר לפתוח את הדוחות האלה של הפנסיה שאף אחד לא אוהב לפתוח. כן, אף אחד. לבדוק מה קורה בקופות הגמל, בפיצויים, בקרנות ההשתלמות. זה הכסף הגדול באמת. והרמיזה שם היא שהרבה פעמים אנחנו פשוט משאירים את הכספים האלה, שהם החסכונות הכי משמעותיים שלנו, במסלולים שלא מתאימים לנו. ברירת מחדל כזאת. או שמשלמים סתם דמי ניהול מופקעים. בדיוק. בלי לדעת בכלל. אז חובה לוודא שהכספים מנוהלים כמו שצריך במסלולים שמתאימים לרמת הסיכון שלנו, לטווח החיסכון, ושהם משיגים תשואה סבירה, לפחות ביחס לשוק. יש שם אפילו איזו קריצה לבדוק חלופות לגופים הגדולים, אולי בתי השקעות. המסר המרכזי הוא פשוט לא לפחד, להתעסק בזה, כי התעלמות, ככה נאמר שם, זה הדרך הבטוחה לאבד כסף. זהו. והמטרה הסופית זה לא דווקא להיות מיליונרים מחר בבוקר, אלא ביטחון, יציבות כלכלית, וזה בא מלמידה ויישום, כל הזמן. אז אם נסכם ככה את הפעולות העיקריות שעולות מהחומרים שדיברנו עליהם, קודם כל שליטה בהוצאות השוטפות. להכיר אותן, לזהות מה מיותר, לצמצם. שנית, ללמוד באופן פעיל, כל הזמן. הפודקאסט המקורי הוא דוגמה טובה, אבל יש עוד המון מקורות, אתרים, בלוגים, אולי איזה קורס בסיסי. כן? אמרת שם באמת מתחבא הכסף הגדול, או לפחות הפוטנציאל לשינוי? לגמרי.
ויש משפט חזק לסיום מהמקור שכדאי שניקח איתנו. הזמן הכי טוב להתחיל לנהל את הכסף שלנו כמו שצריך היה אתמול. אבל מה הזמן השני הכי טוב? עכשיו. בדיוק. ממש עכשיו. אין טעם לחכות לזמן הנכון או לכשיהיה לי יותר כסף. זה לא עובד ככה. הלמידה הזאת, ההתעסקות הזאת, היא השקעה בפני עצמה. אולי ההשקעה הכי טובה. הידע הזה שווה כסף, פשוט ככה. אז המסר הוא פשוט לא להתייאש מהמורכבות, לא לוותר, להתחיל אפילו בקטן, צעד אחר צעד. זה אפשרי.